אפשר יד? תדע. תכירו את משפחת רווה. דניאל, כדורסלנית נבחרת ישראל, זיו בת הזוג, ו... זאתי שושה, וזה מנצ'י, ליאו, מיה, ולמעלה יש רואה בלגי שקוראים לו שישי. אהבה לכלבים זה בא ממני. כשאתה בסביבת כלבים, כשאתה גם נותן אהבה וגם מקבל אהבה, אתה פשוט חי כל הזמן עם אנרגיה של אהבה. הרבה כלבים והרבה אהבה יש בבית הזה, וגם לא מעט דרמה. 8 ניתוחים עברה דניאל בסך הכל בת 26 במהלך הקריירה שלה. את חשבת באיזשהו שלב שזה כבר מספיק, נכון? מהניתוח השני כבר חשבה שזה מספיק. אחרי כמה ניתוחים אמרתי לה, די, אני כבר לא יכולה. אמא, אני תבואי לתל השומר. אמא, זה מאוד קשה. אבל כל זה לא הכין אותה לכך שבגיל 19 התגלה גידול בראשה. ניתוח שחלילה עם זזים על פית המילימטר יכולים לפגוע בעצב של הראייה. אני בטוחה שלי לא היו את הכוחות הפיזיים והנפשיים לעשות מה שהיא עשתה בעצם. חודשיים אחרי הניתוח הראשון, שמה לב סיגל שוב לסימנים מדאיגים אצל דניאל. היינו ממש אופטימיות ושמחות שהניתוח הצליח. אחרי בערך חודשיים הסתכלתי כל פעם על הבת שלי ומשהו במראה של הפנים שלה לא הסתדר לי. הפנים שלי מאוד נפוחות, אני הייתי בטוחה שעליתי במשקל, זה לא היה זה. ואז התקשרתי לרופאה של האנדוקרינולוגית, עשינו את הבדיקות, הם חזרו, התקשרה אליי, אמרה לי, סיגל, אני לא יודעת איך להגיד לך את זה, אבל הניתוח לא הצליח. וחיכיתי שדניאל תבוא הביתה, אני זוכרת שישבנו כאן, ואמרתי, דניאל, תקשיבי, צריך לעשות, לקבוע MRI ולעשות ניתוח חדש. אני פעם ראשונה ראיתי את הילדה שלי נשברת. היא פשוט אמרה לי, אני לא עושה עוד ניתוח. אני לא מפסיקה לשחק, פשוט יצאה מהבית. זה באמת הייתה פעם ראשונה ש... כאילו שברתי את הכלים ונתתי לעצמי רגע להתבאס ולפקוט על זה שלמה עוד פעם אני צריכה להפסיק לשחק כדורסל. נתתי לעצמי שעה, שעה וחצי של הרגשה כזאת ואוקיי, ומה הלאה? איך אני חוזרת הכי מהר למגרש? רב השמנה, אימא קרדיאל רב, כבר אמרתי שרב הזה היום? את דרכה בכדורסל החלה דניאל כאן במגרש במודיעין, בכיתה ג'. פה בערך, במגרש הזה, רוב הילדות שלי העברתי. כיתה ו' כזה, וזה כל החברות שלי שהיו איתי בחוג, פרשו, אני המשכתי עם הבנים. אחרי ששיחקה שנים עם הבנים, היא מגיעה בגיל 16 לנבחרת ישראל. מאז היא שייכת לסגל. אחד החלונות היא הדהימה אותי, פשוט באה עם שבר ביד. היא התקשה לשחק ושיחקה. עם השבר, חבוש והכל, היא לא... היא אחת שתיתן הכל בשביל הנבחרת. 2, 3, 4. נורא כיף איתנו, שתדע. הוא מובימיינטו מוי סקסי. סקסי. יקי זה בין עצו לעצו קונגת ביילה כאסונה בומבה. פרה ביילר את פסונה. משחיקה ברמות שאין לתאר. חושבת שהיא יודעת לשיר, אבל היא לא יודעת לשיר, שלא תתה אתכם. She's gone through a lot and she's one of the most professional players that I've met. She... Everything is for basketball and getting back on the court and being the best she can be. נבחרת הנשים של ישראל עולה בפעם החמישית בתולדותיה לאליפות אירופה ועושה את זה הפעם כמו גדולה. האתגר הבא של דניאל ונבחרת ישראל היא אליפות אירופה שתתחיל ב-15 ביוני בתל אביב. מאז 2011 לא היינו בטורניר. ציפיות הן שנבוא להתחרות. יש לנו בית, כמו שאתם רואים, קשה. בלגיה זה מדורגת מספר 2-3 בעולם. לעלות לשלב הבא זה הישג גדול. יש הרגשה כזאת באוויר שמשהו גדול עומד לקרות, וכולם, כולל הצוות גם, כל כך מכווני מטרה. יש לנו הזדמנות לעשות סוג של היסטוריה. אם חישבתי באמת נכון את כל הזמן ביחד, יצא שלא שיחקתי בערך 3.5 שנים בגלל הפציעות והניתוחים. היום אני מודה על כל פציעה ועל כל דבר שעברתי, כי אני מרגישה שזה הפך אותי למי שאני היום, ולא הייתי השחקנית שאני היום ולא הייתי הבן אדם שאני היום. אחרי כל מה שעברה דניאל בחיים היא כבר יודעת. כדורסל זה חשוב, זו משמעות כמו שאימא אומרת, אבל יש עוד כמה דברים שהם לא פחות. הספורט זה לא הדבר הכי חשוב, אבל אני לא אפרוש עד שאני אשיג את המטרה שלי.
אני מקווה שאני אצליח. מה הדבר הכי חשוב בחיים? משפחה. הכי חשוב זה משפחה.